אביב פעמיים בבלומפילד, בהחלט הקהל הזה ריגש אותי הרבה פעמים השנה, ואני באמת מתרגש מאוד גם עכשיו. פעל אחרת להתקפה של חיפה, כאשר בניון בצד אחד וכהן בצד שני, פרליה שוב, לשקו מכניס את הכדור, פרליה סחב אותו פנימה, זה יהיה הראשון, זה יהיה הראשון, וזה יהיה לשקו, אחד אחד. עם סיום הדקה השלישית, בפני חיפה, חובשת את הראשון. הכדור מתחיל לרוץ, הכדור הזה אליו, כדור מצוין, ושם! זהו רפי כהן שכובש. התקפה קטרנית של מכבי חיפה, בשילוב מצוין בין שלושה שחקנים. אני לא אסכם עכשיו, אני יכול להגיד לך שעד עכשיו כל מה שרצית היה פה, גם בניון, גם הקבוצה, גם אופי, גם דברים אחרים, אבל לכל זה אנחנו צריכים לתת חותמת בשבועות הקרובים. בואי נקבל מבניון, ושנקו, נדחף, השופט נותן יתרון לירוקים, ובניון, והכדור נכנס, סולולסו. 19 דקות וחצי, וזה כבר 3. הרשת של הדרמה מתחילה לקבל חורים. הנה מגיע כהן וגונה את הכדור הזה. כהן לבד, וכהן יורד פנימה. מספר 2 לכהן במשחק. מספר 4 לחיפה, שיכולה לשחק בניחותה עד שנופלת ההזדמנות. וכשנופלת ההזדמנות, מופיע גם השער. אין לי שום כוונה לסכם עכשיו מפני שהניסיון של...